שלום. אנו מקווים שההכנות לקראת הבדיקה שלכם מתנהלות כשורה. ומזכירים לכם, קולונוסקופיה מוצלחת מתבצעת כאשר המעי הגס נקי לחלוטין. לכן, עליכם להמשיך ולהיצמד להוראות הדיאטה בקפידה ולנטול את כל התרופות שהתבקשתם לקחת. ההכנות נועדו להבטיח את בריאותכם ואת תקינות הבדיקה שלכם. כ-24 שעות לפני הבדיקה, עליכם להפסיק את כל סוגי האוכל המוצק, כולל כל מוצרי החלב, ולעבור לשתיית נוזלים צלולים בלבד. מרקים צלולים, מיצים צלולים ותה. בנוסף, על הוראות הדיאטה, עליכם להתחיל לנטול את התרופות הנלוות. בערב שלפני הבדיקה, כשאתם בדיאטה של נוזלים צלולים בלבד, עליכם לנטול בשעות הערב המוקדמות את שני כדורי הלקסדין. כמו כן, בשעה 8 בערב, עליכם לנטול את השקית הראשונה של הפיקוס הלקס כשהיא מעולה בכוס מים קרים. לאחר שתיית הפיקוס הלקס, עליכם לשתות כשני ליטרים של נוזל צלול. עד כאן להיום. בסרטון הבא והאחרון, נעבור איתכם על ההכנות המדויקות לקראת יום הבדיקה. שיהיה לכם בהצלחה.